מנחם פלק. כן, מנחם, כן, אני כאן. תראה, אה, תסתכל אה, על השיר שלך, קוראים אז אופניים. זה רק את מצליחה למצוא את הייחודים האלה, את השילובים השונים היפים. כן. השיר אופניים, מתוך הספר שפת אב, שפת אם. כשהאוטובוס מגיע, אבא יורד ממנו, מנשק אותי, מטפס על גג האוטובוס, מוריד משם אופניים שחורים מבריקים, כמו אלה של דורל, ותומא נוצא אותם בידיו אליי. בדרך הביתה אני מחבק את ידו של אבא ביד אחת, ואת האופניים החדשים ביד השנייה. מבטיח לעצמי ללמוד לרכב עד סוף שבוע הבא, שוב ושוב נופל וקם. חבול ומדמם, נרדם כל לילה, חיוך על שפתיי, ממריא גבוה מעל כולם. מה הנחמה? אה, שמגיעים אופניים, זה שנת 62-3, אין משחקים, אין גם התחברות עמוקה לשאר הילדים, והנחמה מגיעה, אופניים. ומי מביא אותה? את אבא, אבא, כמובן, שרוב על שיריך, גג האוטובוס. המון משיריך מוקדשים לאבא הזה. עכשיו, את האופניים שאני הדבקתי כאן, במקור הם לא מופיעים בעננה מרחפים. זה אני עשיתי. למה אתה חושב? כי לפי סוף השיר, ממריא גבוה בעזרת האופניים, ממריא, אני מקבל כנפיים. או, קיבלת כמו כנפיים. אליהו הנביא שעלה ברכב השמיימה. נכון, ברכב אש, וזה רכב מחונף. לאן הוא מביא אותך, וזה המתנה של אבא. ואתם הולכים יד ביד, אתה נותן יד אחת לאבא, ויד כן. שנייה שוות ערך לאופניים. המראה נעימה, תמשיך להמריא. אה, אולי אני אוסיף עוד משפט אחד. כן. סיפרה אמי כעבור שנים, שבאותו לילה, כשאבי הביא לי את האופניים, אמצע הלילה, תוך כדי שינה, התיישבתי במיטה ואמרתי, תראו, האופניים של הגלגל הקדמי נשברו, תראו. עד כדי כך זה היה חשוב שזה הופיע באמצע הלילה. חלומות נעימים וחלומות בהקיץ, חלומות על אופניים.